תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הבית הזה, את בעלי הבית הזה, את האורחים, את בעלי הסעודה, בעל האכסניה, שמברך אותך בכל הברכות שבתורה כולה, ובכל מיני דמיטב אמן ואמן. חג חנוכה, החג של האורות, החג של האור. כותב רבי נחמן, כמה שלא נדבר על החג הזה, לא נוכל להבין במוחין דקטנות, מי שיש לו מוח קטן והוא לא מבין, לעולם לא יוכל להבין מה זה חג חנוכה באמת. חג חנוכה, אומר רבי נחמן, זה להתחיל לדבר עליו מעתה ועד עולם, וזה לא... כמה אפשר לדבר עליו? כמה מוסר יש מתוך חג החנוכה? כמה מוסר יש מתוך הלכות חג החנוכה? כמה מוסר, כמה אמונה, כמה ביטחון, כמה הכל, כל התורה כולה, אומר רבי נחמן, אפשר ללמוד אותה מתוך חג החנוכה. אמונה וביטחון, להשלים את החסר, השפלה, שפלות, מעטים שנצחו, הכל אפשר ללמוד מהחג הזה. אבל היום אני רוצה שנלמד באמת באמת כולם ביחד נושא ש... לצערי, אני אומר גם לשמחתי, כן? שלומדים את זה, לצערי שצריך ללמד את זה, כי בדור של סבא וסבתא שלי, אז לא היה צריך ללמד שלום בית, היה להם שלום בית תדיר. היום צריך ללמוד איך לעשות שלום בית. היום צריך ללמוד מה יגרום לך לשמור על הבית. מה יגרום לך לא לפרק את הבית. וחנוכה הזה זה באמת לא רק לגבי הבית. חנוכה הזה זה לגבי כל בית ובית, לגבי כל אדם ואדם, לגבי בעל ואישה, שותפים, עובד ומעביד, מעסיק ופועלים, שתי אחים, חברים, כל דבר שבחיים האלה פתאום אתה מוצא שהם נפרדים. אומר רבי נחמן הקדוש, צא ולמד מתוך חג החנוכה, שחג חנוכה זה אותם שפלים, אותם מושפלים, אותם מעטים, אותם חלשים, אותם קטנים, אותם אלה שלא החשיבו אותם בחיים, אחרונים, נשכחים, עזובים, בודדים, ניצחו את כולם בחיים. מפה אתה למד שחג חנוכה זה ניצחון לבודדים מול רבים. מול צדיקים שעומדים מול טמאים. חג החנוכה זה חג שהמושפלים מנצחים. כי כל חג החנוכה זה להוכיח לך שמי שמשפיל את עצמו מנצח אחרים. מי שמחשיב את עצמו ככלום גדול מעל כולם. מי שיודע אני אפס, דע לך הכל אפס בצ'ק. אך, זה עוד אפס, אמנם זה אפס, אבל זה תוספת גדולה. זה תוספת ענקית. אתה יודע מה ההבדל בין 10,000 ל-100,000? אפס. אפס, אומרת התורה, דע לך, יש אחד בשמיים. מתי היית אפס? אתם הייתם 10. כי מי שמחשיב את עצמו כלום, אומרת התורה, מי שמחשיב את עצמו כלום, הכל הוא... קל לך, רוב הגירושים, אולי 5%, לא, רוב הגירושים, זה מגאווה. אגו. היא לא מוכנה, לא מוכנה לוותר, היא לא מוכנה, היא... זהו, עד כאן, דאצית, זהו, זהו. זה היה לימיט שלי, זהו, אני פה, קו אדום, פה נמאס לי, לא יכולה אתה. הוא, תראו אותו, הוא בא וזה, פרקים. 6 ילדים, 5 ילדים, פרקים. למה? אף אחד לא מוכן להשפיל את עצמו. אף אחד לא מוכן להגיד, טוב, אני מוותר. אף אחד לא מוכן להגיד, טוב, חלה, זהו, אני לא רוצה יותר את כל, זהו. אני הייתי בשלום בית היום. לפני שהגעתי אליכם הייתי בשיעור תורה פה בתל כביר. לפני השיעור הזה הייתי בשלום בית. הגבר אומר לאשתו, תקשיבי, אני 20 שנה ומשהו איתך. 5 ילדים. כבר... הבאת אותי למצב שאני כבר אין לי רגשות כלפייך. אין לי. אבל אני לא רוצה לפרק את הבית.
אני מוכן שער איתך עד 120, מעתה ועד עולם. רק לא לפרק את הבית הזה. אומרת, אז למה אתה נשאר? בשביל הילדים, הוא אומר לה. סליחה שאני אומר לכם את זה, לצערי, אני שומע את זה הרבה. 95% מהזוגות הנשואים, אומר לך אחרי כמה שנים שהוא נשוא ויש לילדים, אומר לך, אני פה בגלל הילדים, אני פה, אני לא, אני... זה מצער זה לשמוע את זה, זה דבר הכי מצער לשמוע את זה. ואני, והוא אומר לה, אני מוכן שער, אני לא רוצה אישה חדשה, אני לא רוצה פרק שני, אני בן 40 ו... אני מוכן שער איתך כל החיים, נשאר פה, של הילדים שלי, אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את הבית שלי, יש לי את הפינה שלי, להתחיל פרק שני, להתחיל משהו חדש, אני לא בנוי לזה, אני נשאר איתך. תעוף מהבית. לידי, תעוף מהבית. אומר לה, אבל למה? הוא יישאר איתי רק אם הוא אוהב אותי. הוא יישאר איתי רק אם הוא יודע אותי. הוא יישאר איתי רק אם הוא... לא רוצה אותו. אמרתי, ככה משאירים גבר. תני לו זמן. אז מה אני אעשה את שלו? בסך הכל בחור טוב? מידע עליו בחור טוב. בוגד? לא. נואף? לא. מה הוא? גזלן? לא. אז מה? הוא לא, הוא קצת, קצת, מה? בסדר, איבן. מה, יש משהו? משהו לא, הוא בסך הכל. ואיך הוא בתור הבא במושלם? ואיך הוא בתורך? מה זה נר? מה זה חתן? והכל מושלם? מה הבעיה? לא, הוא קצת לא. הוא לא קל, הוא מפונק. אני אומר, לא אתה מפונק. הוא אומר, מה, אני מפנק את כולם, לא שלא יפנקו אותי. טוב, מה הוא עוד? הוא אחד שהוא... לא, מה אני אגיד לך? הוא, מה הוא, אין לה מה להגיד, היא לא יודעת מה להגיד עליו. הוא אומר רבנו, אני קצת פונק, אבל אני מפנק את כולם. אני כל זה הגורה של מביא הביתה, זה בשבילהם. אני לא קונה לעצמי מכנס חדש כמה שנים לא קניתי. אז אתה יודע, אומר, אני יכולתי, אני מביא להם 500, 600, יכולתי להוציא מה-500 שאני מביא להם, אתם יודעים רק לקחת 200, לעשות מסאז' ב-200 שקל. שעה וחצי מקצועי, שעובר לי את העצמות. חדש אני. אז אני קצת בקש מסאז' ברגליים, 5 דקות, 6 דקות. קצת, נו, מה, מה? לא אומרת לי, לא, זה לא אני, הוא יאהב אותי. מה את אכלת כדור של מה? מה את חיה בתלנובלה? ואדם אומר, אני מוכן תשאר. לא, לא, אם הוא לא אוהב אותי, שלא יהיה איתי. למה? חג חנוכה, תתפללי על עצמך שתהיי בהכנעה. תהיי בהשפלה. תהיי בשפלות. ספר ואני תפילתי כותב, איזה דרגה הגיעו האימהות? האימהות איזה דרגה הגיעו? אתה יודע מה זה אישה? צריכה לתת לבעלה את השפחה שלה? זאת חיית שחה, חיה איתה בתוך הבית. חיה איתה בתוך הבית. אומרת לבעלה, לך כך אותה, תביא איתה עוד ילדים? אתה יודע איזה שפחה, איזה דרגה זו? אומר, ואני תפילתי, למה אימהות קדושות? כי הגיעו לרמת שפלות כזו גדולה שאני כלום מלפני הקדוש, ואני כלום, שום דבר. בטל את עצמי. אתה יודע מה זה, זה, זה דרגה זאת שאני שום דבר, אם הוא עשה לי את זה, מגיע לי. אם זה, או ש... אתה יודע איזה דרגה? אישה כזו, אין לה דיכאונות, אין לה חרדות, לא צריכה כדורים, לא צריכה, לא רסיטל, לא קריסטל, גם לא קריסטל, כלום. לא צריכה כלום. אישה כזאת, יש לה נחת. היא אומרת לך, אני כלום. אם הוא צריך להביא עוד ילד, איך יצאו 12 שבטים? שהיו אמהות שוויתרו לבעל, קח את השפחה שלי. לאה אומרת, קח את זלפה יעקב. רחל אומרת, קח את בלעה יעקב. יצאו 12 שבטי יעה. למה? אני מוכנה לאיש, אני מוכנה לעשות מעצמי כלום. אמרתי באיזה שיעור שלי, נפגע ממני איזה מישהי, אני יותר לא אשמע אותך, תלכי כפרה עליי בחייאת. לא, אני לא חש, זה מה נשמע לי, מה נשמע אמרתי? אמרתי לך, בדרך המוסר להלכה, בדרך המוסר להלכה, אישה שתובלת במקווה, תובלת במקום שהוא קודש קודשים המקווה. והמקווה מגיע לאנשים לגובה המותניים בערך, פלוס מינוס, כן? 40 שעה. ואישה נכנסת לתוך המים, עדיין לא תבולה, נוזמה מתוך המים. מתי היא תבולה? רק בתנאי אחד, שהיא מתכופפת. זה מה שאמרתי. בדרך המוסר, מה רוצים למד אותנו? חכמי המוסר אומרים, נכון שהלכת למקווה. נכון שאת הולכת להתאר. מתי את מותרת לבעלך והתאורה ולא תמאה? אחרי שהתכופפת. ככה גם עושים בשלום בית. בעלך אומר לך משהו וזה וזה וזה. חלס, תכופפי, תורידי את הראש. זה שומרת על הבית. אישה שאומרת, לא, לא רוצה להתכופף. לא, אז יש לך גאווה. את גם לא תבולה. כך אישה בתוך המקווה. זה לא בריכה קופצת. זה לא ים, זה לא כנרת.
לא, זה זה, אם את לא, אם את לא מתכופפת, את לא תבולה. אבל את יכולה לטבול ולבוא הביתה לא להתכופף, זה לא שווה. המוסר של המקווה זה אני מתכופפת, בסדר. תחיל לאורחים, יאללה, בוא נעביר את זה. גם גבר. חלס, אתה עמד על שלך, אני עומד על שלי, אני אומר, אתה מפגר, מה זה עומד על שלי? מה, אתה בגן, אני עומד על שלי, מה, אתה מוטציה? אתה יודע מה זה תפילת 18? שולחן ערוך אומר, כל התפילה יעמוד, יעמוד במקום אחד, לא יזוז. יראה פקח עכשיו, אל תתך דוח, אל תזוז. פקח, אל תתך דוח, אסוך לזוז. אתה צריך להמיד את עכשיו, זה שאתה בכלל רואה שפקח את החדוך, זה בכלל אתה, זה אומר שאתה בכלל רואה בתפילה, אבל לא משנה. אבל אסוך לזוז. ואם הפקח נותן לך דוח שאתה לא זז, אתה צריך לדעת מתי מותר לזוז, מתי חייב לזוז, השולחן ערוך אומר. עושה שלוש צעדים אחורה, מוריד, משפיל העיניו שמאלה, אחר כך ימין, אחר כך השתחווה עושה, משתחווה ככה לכיוון מרכז, ושהוא עושה את זה, מה הוא אומר? עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואם הוא אמן. מתי מותר לך להגיד עושה שלום? רק אחרי שאתה הולך אחורה. תראה עכשיו, אתה עומד מול בן אדם רב איתו. שתיכם רבים, אתם רבים, אתה בא לך לנגוח בו, בשביל לנגוח צריך להתקרב טיפה, נכון? אם תישארו ככה, אולי לא תיגעו אחד בשני ותריבו. אבל אם אחד מכם ייקח צעד אחורה, הריב מתרחק. תלך אחורה. אתה רואה אתה משתגעת, מתחממת, לא מאבד דעתה. אז צא מהבית, עוף מהבית, שעה, שעתיים, שעה, יום, יומיים, תחזור. למה? אנשים ממירית לך, מעצבים, מכעס, הרגו אחד את השני. אמרו מילים קשות אחד לשני, דקו אחד את השני, השתגעו אחד על השני, הרביצו אחד לשני. הילדים צורכים אחד בגלל שאתה לא השכלת ללכת אחורה. למה? אומרת התורה, מהי חנוכה? למה הנרות של חנוכה? למה חנוכיה שם אותה לרצפה? חנוכיה שם על הרצפה. חנוכיה צריכה בגובה נמוך, שהלהבה של חנוכה לא תהיה מתחת ל-24 סנטים, שלושה טפחים, והגובה שלה לא יעבור את 10 טפחים, בוא נגיד 76-7 סנטים, 80 גג. למה במקום כזה נמוך החנוכיה? כי אתה הולך להדיק שם אור. אתה רוצה שהאור שלך באמת תהיה דולק? תרד למטה. תהיה מושפל. תשים את הראש למטה. כי כל ההבדל בין גאוותן לענוותן, זה בן אדם שמסתכל עליה השמיימה, או מסתכל עליו משמיימה. יש הבדל בין השמיימה למי שמיימה. השמיימה זה עם היי. אני מסתכל על הקדוש ברוך הוא כולי של השם. ויש מי שמיימה זה עם מם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמיימה היא החתיכת מם, ימום. יש בחמום, אתה יודע למה יש חמום? כי אתה מסתכל משמיימה על כולם, ככה אתה מסתכל, מלמעלה על כולם. גפתן. יש אחד מסתכל השמיימה, יש אחד מסתכל משמיימה. מי שמסתכל משמיימה יש לו מם, יש לו מום. כל הבעיה של כל הנפרדים, של כל המסתכסכים, של כל הפירודים, של כל הכל הכל הכל, דעו לכם, זה בעיית הגאווה. שהמתבטל והמשפיל את עצמו והמבטר, אתה תשפיל את עצמך ואתה תבטר, לא תיפול. וכל מי שמתגאה סופו ליפול. אם אתה תשפיל את עצמך, אם אתה תקשיב, אתה מוריד את עצמך, אם אתה משפיל את עצמך, אתה מוריד, אתה לא תיפול. אתה תשפיל, אתה מוריד, אבל אתה לא תיפול. אבל כל המתגאה ייפול. איך יודעים? גאווה, איזה אותיות? זה 4 אותיות, גאווה? ג' א' ו' ו'. תחילת הגאווה זה אותיות ג' א' ו' ו'. קח את סוף הגאווה, זאת אומרת סוף, קח את האותיות של ג' א' ו' ו', קח את סופם, קח את האותיות האלה ותעשה אותם במילוי. ג', איך כותבים ג'? ג' י' מ' ל'. מה הסוף של האות ג'? ל'. א', כשאתה כותב א', א', ל', פ', סוף האותיות של א', פ', ו', ו' כותבים... יש ו' א' ו', ו', י' ו', יש ו', ו', אבל בסוף הכל יוצא ו'. זאת אומרת, סוף הו' זה ו'. ה', מה סוף האותיות של ה'? י'. י', י', ו', פ', ל', אותיות סופיות לגאווה. מה האותיות? יפול. גאווה תחילתה, סופה ייפול. לא היית מוכן להתכופף, לא היית מוכן ללכת אחורה, לא היית מוכן לוותר, אתה תיפול. זה הגאוותן.
סופו נפילה. ככה זה תורה בין אנשים, כל הבעיה שהם... גם כעס וקינה. כן, כעס וקינה זה ענפים מהגאווה. מה אתה, אדם שכמו אתה כועס? מה, מי ידעה לך? מה אתה כועס? מה אתה כועס? אנשים צריכים לדעת, כל היסוד של החיים זה להיות כמו מים. כמו מים, מים, מים עושים. מים, ראית פעם נער עולה? את ראית פעם נחל עולה? אין דבר כזה, נכון? ראית פעם גשם עולה? כל המים בעולם, גשם, נער, נחלים, בניאס, חרטי, הכל יורד! מים יורדים, אומרת התורה, הלוואי הייתם כמו מים. הלוואי הייתם כמו מים. הלוואי אתם הייתם כמו מים. למה? תראה איך זיווג, מה כתוב על זיווגו של האדם? קשה כקריאת מה? למה? מה זה ים סוף? מה זה אש או מים? מים? למה לא כתוב כקריאת נייר? כקריאת קרטון? שימו לב. שימו לב. שתי כוסות. בסדר? זה תכף אני אראה לכם משהו יפה. תביאו לי בקבוק מים. תנו לי בקבוק של מים. תנו לי כוס מים. אני אראה לכם משהו יפה. תן לי. תודה, מותק. מה השם שלך, צדיק? נאוריאל. אוריאל. נאוריאל. טוב, כפרה. תקשיב, תן לי, הנה עוד כוס. שימו לב. מה אמרנו מקודם? קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף, ולא כקריאת נייר או קריאת משהו אחר, נכון? שימו לב. בספר, בקבלה, כתוב שגבר ואישה שמתחתנים ונכנסים תחת החופה, כדת משה וישראל, אומרים בעולמות העליונים, זה הוא והיא היו אחד. הם שירדו לכאן נחרטו לשתיים, נפרדו לשתיים, ושהם התחתנו נפגשו. תן לי, אם אפשר, נייר. אתה יודע מה? כן, תביאו לי נייר. יש איזה נייר, דף, מפית, משהו. תודה מותק שלי. תודה רבה, אחי היקר. תודה מותק שלי, תודה. תודה הצדיקה שהתחלתי עם המצווה הזו. שימו לב, לא כתוב כקריאת נייר, אלא כתוב כקריאת ים סוף, שזה מים. שתיהם שלמים? זה לפני שעד והוא ירדתם לעולם. עכשיו שימו לב, זה... כי נגיד כקריאת ים סוף, נקראו, לא יגידו אני שוביני, שמתי לה יותר, לא פחות. זה היא, זהו. לא, אוי ואבוי, חבותיי, זאת היא, זהו. הלאה. הנה, הם נקראו גם פה. איזה קריאה, מה זה קריאה, קוראים לגמרי. טוב, הנה הוא והיא ירדו. סבבה? שימו לב, למה אומרת התורה בסוד, זה קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. אמרנו שים זה מים. מים יורדים או עולים? יורדים. לא עולים. גאווה זה עולה או יורד? עולה. ענווה זה יורד, נכון? מוריד את עצמי, משפיל את עצמי, נכון? שימו לב, עכשיו, הוא היה בהודו, אכל פטריות. היא הייתה בתאילנד. אכלה הקרבים. נפגשו שתי החתולים סיאמים. נפגשו החמודים. הנה בא הקושקושון, והנה הפושפושון. אבל הם, עם כל הכבוד, מה זה יש להם? השתבח שמו לעד כמיים. התמזגו. הנה אותו הוא והיא, רק... כקריאת נייר. חיברתי ביניהם. רבותיי, שתיהם עכשיו שלמים חזרו להיות כמו בהתחלה. רק תגידו לי, איפה רואים קרעים ואיפה אין צדקים? במים רואים שהם היו שתיים? לא רואים? מה, אתה לא רואה את הקרביקו והנחשיקו? רואים שהם היו שתיים? איפה אתה רואה שהם היו שתיים? תראה לי באמא שלך. עזוב שתי כוסות! פה! עזוב את החוכמולוג, אתה אכל לי שתי כוסות, נהיה לי ברמן בפורום. זה רואים או לא רואים? אתה רואה פה שתיים? יש פה סדק? ואתה יודע שהיו פה שתיים לפני. אתה יודע, כפרה לך. וזה, הנה, אני חבר ביניהם עם סלוטייפ, עם מסקן טייפ, עם חרטה טייפ, עם טייפ. זה שלם, אבל רואים שהם היו שתיים? למה? רואים את הסדק? אתה יודע למה? כי מים יורדים.
נייר עשוי מעץ. עץ עולה, מתגאה. אדם שמתגאה תמיד יראו בינו לבינה סדקים. אדם שמושפל ומשפיל ומתכופף והולך אחורה ויודע שאני ועד כלום זה כמו מים. אתה תראה אותם תמיד שלמים, אתה לא יכול להפריד ביניהם. אהבת את זה. אומרת התורה, צאו למד, שמידת הענווה היא לא זכות, אלא חובה לאדם, שלא יכול להתהלך בעולם, אם לא יהיה מתוך הענווה חייב. אי אפשר להתהלך בעולם. כל אחד שיחתוך אותך, יעשה איזה קטע, הוא עשה לי מלא, מה אתה מבין? 20 שנה בצוהר, ואימא שלו, הוא יושב תלף שיבה. לא, גאוותן מסריח. היה פעם איזה ברסלב באוטו נסע, מה באמת אשתו, מסכן. רק אני אמרתי לו, תקשיב, כפר עליך, אתה דרוזי. אמר לי, איך דרוזי? רבנו, נח, נח, נחמן מאומן. אמרתי לו, אתה נח, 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 דרוזי. אמרתי לו, אתה דע לך, אתה דרוזי. אתה בטח יש לך מכנס טיטול. מה, אלא ככה, רבנו, אמרתי לך, ראית? איך התעצבנת על ההוא שעקף אותך? מה, ראית לנו, מה? הוא סול, רע! אמרתי לו, הוא סול, הוא לא עקף אותך, זה השם עקף אותך. אומר, לבלך! אמרתי לו, על מה התעצבנת? הוא אומר, המזור אדום! אני זה היה צריך, חתך אותי! אמרתי לו, אם לא היה חותך אותך והיית עובר ברמזור, מי יודע איזה תאונה הייתה מחכה לך בעוד 24 שניות? זה הוא חתך אותך, חושב שהם חתך אותך. וואלה, רבנו, אתה צודק. אמרתי לו, כפר עליך, דרוזי שלי. דרוזי עם כיפה. מי חתך אותך? הוא השם. כל מה שקורה, כל הטובה. מה זה לדור כפרה לך? בוא תדרוש, אני אשב שם כפרה לך. איזה מדור קטן. אין, אומר רבי נחמן, ולכן החנוכיה נמצאת למטה. שמי שמוריד עצמו למטה, הוא משפיל עצמו. מגביה אותו הקדוש, ברוך הוא מהחושך, מדליק לו אור. זה החנוכה. תשפיל את עצמך. היה קודש קודשים אחד בישראל. קראו אותו רבי שלמה זלמן אוירבך. אני אומר, תקשיב, כפר עליך, זה היה הקדוש. אני, לפני שמספר לך על המעשה שלו, אני רוצה לספר לך כמה קדוש הוא היה. הוא עשה חתונה לבן שלו. ערב החתונה, נכנסים לחופה, קידושין, נגמר, כולם מתיישבים, סלטים, כפר עליך, הכל. מנה ראשונה צריכה לצאת, לא יוצאת. מנה שנייה באה לצאת, לא יוצאת. מנה עיקרית, לא יוצאת. אמרו לו, רבנו, בא לעולם בבושת פנים, חכה לך בתוך המשרד. בא, התעלך. אמר לו, כן, שלום צדיק. אמר לו, שלום רבנו, מורנו, עטרת ראשנו. בושתי ונכלמתי לפניך, אני כולי בושה וכלימה. אמר לו, מה קרה? אמר לו, אל תשאל, אתמול בלילה מהתרגשות, הכנו את כל האוכל, סידרנו את כל הבשרים, הכל במקררים. איך שבאנו היום לפתוח את המקררים, את המקפיאים, את כל הבשרים. גילינו שהחשמל קפץ, הכל הסריח. ואני בא לשים דברים על המנגל, ואני רואה שהכל סירחון. ומאיפה אני אביא לך 1,200 מנות? איפה אני אביא לך 1,200 מנות? איזה בושה, דווקא ברתונה שלך, של הבן דווקא. אמר לו צדיק, מה הבעיה? ריקודים יש, חתן קלה יש, קצת ליטום יש, ברוך השם. אמר לו, רבנו, עזוב, אני, רבנו, מה סגרנו, 1,200 מנות, 80,000 שקל? אל תשלם 80,000 שקל, ותגיד לי גם מה לפצות את החתן קלה על עוגמת נפש שאני אפצה. אמר לו, יופי, יופי, תמתין, תקראו לחתן. קראו לבן שלו, נכנס. הבן, אבא אומר לו, תגיד לי, אתה שמת לב שאין מנות? הוא אומר לו, לא. אומר לו, וידעת שאין מנות? אומר לו, לא. אומר לו, אז שתדע לך שאין מנות. אומר לו, ובא לעולם בוכה. בא אליו הבן, מרגיע אותו, אל תבכה, אל תבכה, אל תבכה. אומר לו, טוב, אומר לו, עכשיו, אתה יודע, הם רוצים לפצות. אמר לו, אבא, ומה נעשה? אמר לו, נוציא צ'ק ונחתום. אמר לו, מה זאת אומרת, אבא? אמר לו, כמה סגרנו? אמר לו, 80,000. נו, תשלם. הוציא את הצ'ק, שילם 80,000 שקל.
הבן הולך, חזר לריקודים, הבעלים אמר לרב שלמה זלמן, אתה יודע, אני לא מקבל את הצ'ק הזה, שמע, אתה גורם לי להתראה, אני לא מבין, מה אתה, מה אתה, אתה לא בן אדם, אתה, מה זה? אין מנות, על מה אתה משלם? אמר לו, אתה סגרנו, אתה תקבל. שכנע אותו, אמר לו, קח את הכסף. אמר לו, אם אתה תגרום לי לחשוב שזה אתה ולא הוא, ואתה תוציא אותי מעולם הזה כופר. זה לא אתה עם המנות, זה הוא החליט שלא יהיו מנות. רגע לפני שהוא יוצא, שואל אותו, הבעלים של האולם, טוב, תגיד, יש לי שאלה אחת שנשארה לי. למה קראת לבן שלך? אמר לו, או, זו שאלה יפה. אומר לו, אני מבוגר. כמה יש לי עוד? מקסימום 120. מחר שאני אפטר מן העולם, אני רוצה שהבן שלי יזכור דבר אחד. שכל מה שקורה בעולם, קורה ממנו ולא ממנו. ואם הקדוש ברוך הוא עשה לך חתונה בלי בשר, ואתה מרגיש כזה מושפל, דע לך שמהשפלות יצא לך אור. הנכדים של הרב שלמה זלמן אוירבך מהילד הזה, זה נכדים שעד היום קודשי קודשים בישראל. ואותו רב שלמה זלמן אוירבך יום אחד קיבל מכתב הביתה מאחיין שלו. ובמכתב, פותח את המכתב, פתח את המעטפה, הוציא את המכתב, ובמכתב יש שם שאלה ארוכה. לקח את דף והתחיל לכתוב לו. תשובה בשמונה דפים, תשובה. אבל כתב לו בסוף בכעס, אותו אחד שלא כעס על הבעל העולם. כתב לו בכעס, מה זה כעס? ברוגז. כתב לו רק, אני רוצה לכתוב לך אחיין יקר שלי, בן אחי. שאני כל כך, כל כך מאוכזב ממך. ואני כל כך, כל כך כועס עליך. ואני כל כך, כל כך, כל כך... אוי, אם הייתי יכול לבטא מה אני מרגיש עכשיו שאני כותב לך את האותיות האלה. ואם אתה שואל אותי למה, זה אני שואל אותך למה. למה היית צריך לכתוב על המעטפה? הגאון, הצדיק. למה הדבר שהביא לי מעטפה, צריך לדעת שאני גאון וצדיק. על זה אני כועס עליך. תכתוב, לכבוד, דודי, זה, הרב, שלמה, אני יודע מה. אבל למה הגאון הצדיק? מה אתה עושה? מה אתה נותן לי? חש, מה, אתה משוגע? היום אדם, אתה לא קורא לו רב, הוא משתגע. אם אתה לא אומר לו, היום אתה יודע, יש פלקט, הגאון, הגאון, כולם גאון. אם כתוב מישהו רש, רבי, נגיד, בלי גאון, הוא לא מגיע לשיר. שמה שהרס את העולם זה גאוות האדם. היה איזה בחור מישיבת סלובודקה, קיבל על עצמו קבלה מדהימה, לקבל שעתיים לפני את השבת. דבר יפה, דבר יפה. ואז הוא היה ככה מתגנדר ככה, שעתיים לפני שבת, כולם בינתיים בהכנות וזה, עוד מחללים, זה עם הטלפון, זה נוסע, זה פה, זה שם, והוא ככה שעתיים לפני מתגנדר כזה, ככה וככה עומד כזה, ואני כבר, אני כבר הכנסתי שבת, אני כבר בשבת, שתבח שמו לעד, אני עם השם שעתיים לפני, אני נח את עוד שעתיים לפני, אני שבת. קרא לו ראש הישיבה, אמר לו, כנס למשרד שלי, כנס. אמר לו, אני שבת, אמר לו, כנס למשרד. אמר לו, דע לך, כל אלה שמכניסים שבת רגע לפני, יש להם גן עדן, אתה יש לך גיהנום. אמר לו, לי? מה פית? למה? אומר לו, כי אתה מכניס שעתיים לפני שבת. אבל עצם זה שאתה מתגאה, זה הגיהנום הכי גדול שיש לך לאדם. אתה עושה מצווה, אתה מתגאה בה, הפסדת את השכר שלה. אתה עושה, יש אנשים כאלה באים לתת לך... תרומה 100 שקל. הוא מחכה שכולם יסתכלו ועשה לך, קח, ממני, קח, שים בכיס, כאילו, שם לך עשר עשירייה. עכשיו רוצה שכולם יראו, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, עשתה את זה כאלה שהם יראו ויראו. מי שראה, נתן לך את הכבוד מזה שהוא ראה, הקדוש ברוך הוא כבר לא ראה את מה שעשית. למה? למה מתן בסתר יכפה אף? למה המצווה, הצדקה הגדולה ביותר זה מתן בסתר? כי אתה לא תקבל תודה. שאתה עושה מתן בסתר? שאתה נותן לבן אדם... לא, כשאתה נותן לבן אדם בסתר, אז קודם כל אתה לא מבייש אף אחד. שנית, גם אף אחד לא אומר לך תודה. לא זה שקיבל, לא זה שהיה, לא זה שראה, אף אחד לא אומר לך תודה, אומר לך אשריך. על איזה איש אתה, אף אחד לא אומר לך תודה.
אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר טוב עשית, ותודה לא ניתן לה, לא ניתן לך. תודה ממני יש לך. אם אתה עשית מתן בסתר, מה כתוב? ואפילו באסתרה, שבתוך האסתרה נמצא השם יתברך. אם אתה עשית בסתר, בתוך הסתר, ואף אחד לא יודע על מה שעשית, יש אחד שיודע. אם האחד הזה רק הוא יודע, הוא ישלם לך פיקס. אבל אם יש אחרים שיודעים, עצם זה שהם יודעים. וקיבלת כבוד בתודה, הורדת מאלוקים. למה אדם עושה ככה לא בסתר? מחפש כבוד. לפעמים יש דקה שצריך לעשות בגלוי. למה? כדי להזיז אחרים שגם יעשו. בוא, תן, אני נותן, תן גם אתה. יש אנשים מיוחדים בדור שלנו. יש אנשים מאוד מיוחדים בדור שלנו. אני נתקל עם הרבה אנשים, אבל לפעמים אני נתקל באנשים, אני רוצה להגיד לכם שאין כמוהם. אין כמוהם. הייתי ברחובות אצל בחור בשם אלון. הוא הביא אותי לאיזו שיחה ככה, שש עיניים. ידבר שם עם עוד מישהו במשפחה שלו. אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים. אני נתקלתי בהרבה סיטואציות בחיים שלי. הייתי במאות ואלפי בתים בשנים האחרונות. אני יושב איתו רבע שעה, 10 דקות, 20 דקות. אני בא לצאת, הוא אומר לי, הרב, זה בשבילך, זה בשביל העוזר שלך שדיבר איתי בטלפון. אמרתי לו, מה זה, אלון? אני לא לוקח, מה פתאום? אמר לי, סליחה, יש לך ילדים? כן. צריך להאכיל אותם? כן. דלק? כן. ביטוחים? כן. בלי, טיפולים? כן. באת אליי עם האוטו? כן. אתה חוזר הביתה, צריך לתת לה אוכל וילדים? כן. שבת? כן. לחתן אותם צריך? כן. טלפון צריך? כן. ההוא עובד? כן. זה. נתן לו מעטפה לרבי אברהם, נתן לי מעטפה, אמר זה בשבילכם. אמר לי, אני, אם משלמים לעברי 50 שקל שעה, אני רוצה לשלם 200. אני רוצה להאריך תורה. אנשים קונים וודקה, יש וודקה ב-30, יש וודקה ב-200. הם מעריכים את הוודקה ב-200. למה שלא יעריך אברך ב-200? אתה יודע, אמרת לו, תקשיב, אני מכיר עוד כמה כמוך. אבל מתוך שתי ידיים, אתה אחד מ10 שאני מכיר. ובודדים שיש כמוך. מה שעשת לי פה כרגע, לא זוכר שדבר כזה. קרה לי, הייתי במתוך אלפים, קרה בודדים. אבל כזאת אהבת תורה כמוך לא נתקלתי בה. אומר לי, מה זאת אומרת? אתה מביא מישהו הביתה רק לעשות בדיקה קטנה 500 שקל. אתה עכשיו יכולת לבוא אליי הביתה להציל לי את כל הבית. להציל לי עולם שלם. אני לא אעריך את זה? אנשים הולכים למסעדה משלמים 3,000 שקל. אחרי זה הולכים לשירותים, מוצאים את כל מה שאכלו. אתה עכשיו באת להאכיל לי את הבית, את הנשמה של הבית, את הנפש של הבית. אתה לא שווה לי את זה? אמרתי, אני לא לוקח. אמר לי, אתה לא לוקח, אני נותן. אם לא תיקח, אני אומר לך, אני כנראה יאבד את זה. תיקח. אמרתי לו, ומה זה? אומר, זה למי שדיברתי בתי. זה שגר את הפגישה איתי, מה, הוא לא עובד, אין לו ילדים להאכיל. אתה יודע, אמרתי, אם כולם היו חושבים כמוך, לאף אחד לא היה חסר כלום בעולם. וזה בן אדם, אתה מסתכל עליו, הוא מוכן להשפיל את עצמו, הוא איזה איש. איזה מוסר הוא לי, הוא אומר לי, אתה יודע, אני כל עסקה שנכנס אליה, אני קודם כל, יש לי תנאים. עכשיו, אם רוצים איתי שותפים, יש לי תנאים משותפים. השותפים שלו, חלק אמרו לו, אלון, תקשיב, לא רוצה איתך שותפות. אומר, לא רוצה, לא צריך. אמרתי, לא, מה קרה, אלון? כי יש לי תנאים. מה התנאים שלך? אומר, יש לי תנאים, מה זה אומר, רבנו, זה בשבילי. לא, מה התנאים שלך, אלון? אומר, לא, התנאים שלי לא קלים. מה, אני איש קשה? לא, אני לא איש קשה, יש לי תנאים. אז למה לא, מה? לא, את, מה, אתה לא... אומר, אני ישר. אני אגון, אני רחמן, אני... אבל יש לי תנאים. טוב, מה התנאים? אומר, כל שותף שנכנסתי שידע, 50%, הקדוש ברוך הוא, 50% אנחנו. אני, כל עסקה שאני עושה, אני שותף עם הקדוש ברוך הוא. ברווחים, אני והוא חצי חצי. אומר לי, כל מה שאתה רואה עכשיו פה, אתה רואה את ההצלחה הזאת, אתה רואה את הפער הזה? זה הכל כי אני שותף עם הקדוש ברוך הוא. ומי שותף איתו, ראית פעם שהקדוש ברוך הוא, אה? ראית פעם, לקדוש ברוך הוא יש הלכות שותפות. יש הלכות, אה? לקדוש ברוך הוא יש הלכות הלך להיות שותף הגון. ואם אני שותף של מי שכתב להיות הוגן, מה אתה חושב שהוא לא יהיה הוגן איתי? איזה בן אדם? איזה בן אדם? אני לפעמים אומר, איפה יש עוד אנשים כאלה? זה אנשים כאלה צריך לחטוף אותם. זה אנשים כאלה צריך... רבי אברהם, איזה אנשים? דע לך, כל התורה שלנו זה ענווה וגאווה. מה זה יוון? יוון זה גאווה!
מה זה ישראל? ענווה! איך אתה יודע? קח את כל החגים שלנו. ראש השנה, מה אנחנו עושים? מתלבשים בלבן. מתקדשים, מצטנים, בקטנה, סימנים, תפילה, שופרות, שופר קטן. ענווה! הם איך עושים נובי גוד? בום, בום, בום. טרנסים, בומים, דרקים, סמים. מי הנשיקה הכי ארוכה? וואו, נובי גוד, סילבסטר, יואו, שואו. ליברמן, תראה אנחנו, ענווה! אצלנו בחנוכיה מדליקים חנוכיה קטנה! נרות קטנים! והם מה עושים? עץ אשוח! עם אורות מפוצצים, עץ גבוה! גבוה! ותמצא שאומרת התורה, אומרת התורה, כל אלה שעושים רעש, אין בהם כלום! אומרת הגמרא, קח עכשיו קופת צדקה, ויש בה שקל, יש בה שקל, שקל, בואו ניקח את זה לדוגמה, סתם דוגמה, כן, יש בה שקל. יש רעש? עכשיו קח את הקופת צדקה, שתבח שמו, חולה ממתקים שכמוני. קח קופת צדקה, הנה רבי אברהם מוסיף לי כפרה עליו, כאילו חסר לי מתוקים. קח קופת צדקה מלאה. אין רעש. אין רעש. אם הוא עושה רעש, הוא ריק! אם הוא לא עושה רעש, הוא מלא. שטר היהודי לא עושה רעש, דע לך שיש בו דברים טובים. אחד הגעתי, הייתי במוסקבה, לקח אותי מישהו באיזה מייבח, כנראה לא, מטווח לא שלו. אמר לי, רבנו, זה שלי, זה שלי, זה שלי, פה קניתי, פה עשיתי, לא נתתי, זהו בזכותי, זה אני, בוא אני, שם אני, פה אני, פה אני, זה אני, זה שלי, זה אני, בואי לי, בלי, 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 בלי. הגענו למסעדה, התחלנו לאכול, סיימנו לאכול, אמר לי, יהיה ארנק שלי, איפה? הוא אומר, לא, שכחתי הביתה, ארנק. היי, הרעש, יהודי לא עושה רעש. יהודיה שיש בה המון היא נסתרת. אחת שאין לה כלום, אז היא כל היום כמו ברווז. עושה שפתיים, מה זה? היום אישה אחרי שבועיים בקבר, לא נשאר מן הכלום, עצם הלוס, גומיות ופלסטיקים, זהו. איזה זה כבר. אתה היום יש נשים, אתה לא מספר להם בדיחה. שם החסלום לא יקרא לה פרצוף. מעניין, אין לי ביטוח פנים. היום לא ניתוח עפפיים, ניתוח זה, שפתיים, כולו גם מתח. אתה רוצה לספר לזה בדיחה קצת, קצת לפוגג את העבירה. אתה אומר, בואי נען, תספר לבדיחה, האף יעוף לאוזן, האוזן לסנטר, הסנטר בגבה. בכלל, השפה במצח, מה אני צריך את זה? אני לא מבוטח בשירבי, מה אני? מה? איזה ברווזון. איבא, מה זה? מהר את התורה, תראה אלה ששקטים, אלה ששקטים, אלה שלא מדברים, הם עושים הכי הרבה. יש לי אנשים בארגון שלי, אך, לא מדברים, עושים. יש כאלה מה אני והרבנה ואני שמע ואני ו... כך, כך, רבנה, זה כך, כלום, שום דבר. תראה, אלה שלא מדברים, אלה מהמוחבאים, צ'יט, זה... ככה זה בחיים. זה חנוכה. מי שכזה רוצה הכל בגדול, יצא שוח. מי שרוצה בקטן, יהיה עוד חנוכה. תראה כל חג שלנו שמחכים אותנו, פסח, פסחה, אני יודע. אצלם איזה פסחה, מה, מצא לו פסח, יושבים בשולחן, מצות. איזה סישתמה, אנחנו הכל בקטן, אבל גדול. אנחנו הכל כזה כלום, אבל מלא. הם הכל מלא, כלום. זה ההבדל בין גאוותן לענוותן. הגאוותן מגביה את עצמו. אבל הוא המושפל הכי גדול. יש לי שאלה. גם בשלום בית, גם בחיים. תארו לכם שעכשיו אני משקל מאזניים. סמנו לי עם היד לאיזה צד המשקל עכשיו, לפי מה שיש לי בידיים, אמור לנטול למטה. איזה צד? מסכימים? זה מה שהיה צריך לדבר במשקל עכשיו? כן או לא? זה יותר כבד? למה הוא כבד? מלא. כבד.
אז הוא כבד, אתה רואה? כבד. עכשיו יש לי שאלה, מי נפל? הכבד! אומרת התורה, מי שכבד נופל. מי שקל תמיד למעלה. אם תיקח הכל בקלות, תהיה קליל, זורם, יאללה, תחליק, אתה פה. אבל אם הכל כבד, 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 אתה תמצא את עצמך למטה. השתבח שמו שיש לי פה הרבה כלים לדוגמאות, כפרה עליכם. שתמצא שענוותנים מאריכים ימים, מה היה השותף לארבעה שחיו עד 120, היו ארבעה, נולדו בזין באדר, נפטר בזין באדר. אחרי 120 שנה, משה רבנו, רבי יוחנן, רבי עקיבא, והלל הזקן. אומרת הגמרא, צא ומצא, מה משותף היה לארבעתם? שהייתה במידת ענווה ופסול, ולא גרם, לא הייתה גאווה. היה פסול אצלם גאווה, אין דבר כזה גאווה. הכל, היה רואה, היה רואה, הלל הזקן, היו מעצבנים אותו, אמר, לא, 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 אתה לא מעצבן אותי, מה? אופה, לא, אתה לא מעצבן, הכל בסדר, הכל מת השם. משה רבנו, איזה ענווה, איש ענב מכל האדם. רבי יוחנן, אומרת הגמרא, גוי בשוק היה מקדים לו שלום. מוחמד בשוק בא למכור לך עכשיו 3:10, הוא רץ אליו, אומר, מוחמד, בוקר טוב, מוחמד, מה שלא חייך אתה מרגיש בו? כל בסדר, מוחמד, אמא שמיכה, בסדר, מוחמד, כן, איך אתה, כן, השם ייקח אותך, הכל בסדר, כן, כן. לא, אני שם מוסיף, כן. היה הולך להגיד לגוי שלום ראשון, אין גאווה. ארבעתם אומרת הגמרא, חיו עד 120. שתיים יש לך מלאות למישהו, מה אתה אומר לו? עד כמה אתה מאחל לו? 90? 80? 200? כמה? 120. כי מי שחי בענווה ויודע אני כלום לא שווה כלום, חייו חיים. אבל מי שחושב שהוא משהו וטיפה פוגעים בכבוד שלו, הוא כבר חי מת, הוא כבר לא חיים. ולכן אומרת התורה הקדושה, לך צא ומצא שהחנוכיה בגובה נמוך. החנוכיה עד 10 טפחים. למה היא על הרצפה עד 10 טפחים? כדי שתסתכל עליה איך היא מושפלת ותראה את האור שלה איך מתרומם. כי נר אדם נשמת חיים. אתה רוצה להיות נשמה טובה בחיים? כמו הנר זוהר, דע לך תבוא מנמוך. תבוא מלמטה, דרוויש. עמך ישראל, אל תבוא מלמעלה. כל מי שמחזיק את הארגון שלי, אנשים כמוך פשוטים, הוא נראה, כמוך פשוטים. זה אנשים, אף פעם בחיים שלי בסוף השיעור, לא עשיתי לו הוראת קבע, אמר לי פעם איזה מישהו, איזה פרייר אתה, יש לך מאות אנשים. אתה והרב ההוא והרב ההוא, אתם מביאים כמויות, מה אכפת לך? יש לך 400-500 איש בשיעור, שתי שיעורים ביום. יש לך 1,000 איש ביום, תג 800 אנשים. 100 לא יגידו לך בערב, כן? תגיד להם, רבותיי, מה זה 100 שקל בחודש? תעשה הוראת קבע, 100 שקל בחודש, כפול 18 תשלומים. 100 שקל בחודש שעזרו לך. 1,800 כל בן אדם בסך הכל הכללי, 100 אנשים ביום, 180,000. 5 כאלה בשבוע, יש לך 1,000,000 שקל לארגון. אמרתי, לא, אבל זה יכול לדחות אנשים. זה יכול להרחיק אנשים, אני לא אעשה את זה. אני לא, אצלי אין סחר מחר. אצלי אין את המסחר הזה. אני בא לשם שמיים, אני אומר את מה שאני רוצה. אני לא רוצה להגיל אותם. אצלי בסוף השיעור מחירה, בקבוק ערק, 1,800, סגולה, הבבסלי. בקבוק ערק זה לא סגולה לשום דבר מלבד סטלה. אין סגולה בבקבוק ערק, מלבד להיות סטלה חרפה, לקפוץ כמו איילה. מאיך היין הזה ישבתי עליו סנדק, אתה ישבת, הוא חמוץ. אבל איך אני נתמך? איך אני נעזר? איך אני משלם את המשכורות של הצלמים, של האורחים שאורחים את השיעורים שלי, של הדלקים, של הביטוחים, של הכביש 6, של המזכירה, של הגרפיקאית, של כל הצוות הזה של 6, 8, 9 עובדים, על ידי אנשים כמו מי שמזמין את השיעורים. הייתי עושה את זה לבד 5 שנים וחודשיים. מכוחות עצמי, עד שנשארתי בלי שום דבר, לא מצטער. תתתי את הכל הקדוש ברוך הוא, ואני אמשיך לתת לו באהבת חינם, באהבה גדולה. כמה מעריכים את זה? בודדים. בודדים. בודדים, אחים שלי. אנשים יותר אוהבים שופוני. אני נוהג לעצמי 200, 300, 400 קילומטר ביום. האוטו אצלי 9 חודשים, 50,000 קילומטר עשיתי איתו. לאן? למסיבות? לאן? כל היום, מבתי חולים לבתי עלמין, לסוכות אבלים, הכנסת ספר תורה, שיעורי תורה, ביקור חולים, שלום בית, חינוך הילדים, עוד מקום, כל היום אותו זה, משתבח שם הולד. כמה מעריכים את זה? מעט. אתה יודע מי מעריך? אנשים פשוטים, מנווטנים. אלה אנשים שיודעים להעריך מה זה תורה.
אנשים שמזמינים שיעורים, אני אומר תמיד, אני מוכן להשתתף איתכם, מוכן ללכת להביא איזה תורם שיעזור לכם. פשוט אין לי כבר מאיפה להוציא את ההוצאות, אני לא רוצה שאנשים יעבדו אצלי בחינם. אין חינם. שונא מתנות יחיה, לא רוצה מתנה מאף אחד. רוצה לשלם, לכל אחד יש פה ילדים שצריך להכיל אותם. נו, אז מה אם הוא בן תורה ויש לו כיפה, אז אין לו, הוא לא צריך להכיל את הילדים שלו? דוקטור ייקח 2,000 שקל. מרצה שבן מעביר שיעור תורה, מחזק את הנפש וגם את הגוף. לא תיתן לו מיוזמתך, תהיה יהודי. אז באמת זה המקום, אני מהכרת הטוב רוצה להגיד לך תודה רבה על ההזמנה של השיעור, על התמיכה בארגון, על שבזכותך יש לאנשים שיכולתי להביא פה את כל הדבר הזה, להעביר את זה לעורך מקצועי שיעשה עריכה, והשיעור הזה תוך ימים יעלה, תקצירים יעלו ממנו, תקצירים יפים שהיו בשיעור איתכם פה ביחד. תודה לכם שהזמנתם אותי. קודם כל, הלוואי שבבית הזה... אז הלוואי שבבית הזה יהיה לך את כל מה שאת מאחלת לעצמך ולכולנו. ושכמו התמונה הזאת תזכו לראות בבניין בית המקדש. ושבעזרת השם, השם ייתן לך כמו הלב הטוב שלך. ושהדמעות שלך יהיו תמיד מאושר ושמחה. לפעמים באות אליי לילדות מה זה טובות, ואני אומר להם, מי ייתן יהיה לך בעל שייתן לך לבכות כל לילה? אמרתי, למה רבנו? אמרתי לה, מאושר. מאושר. שייתן לך כל לילה להתרגש. אני רוצה להגיד לך שבלעדיכם אני לא הייתי. בלעדיכם אין אותי. אין מורה בלי תלמידים. אין מאמן בלי שחקנים. אין גם דרשן פשוט כמוני בלי מי שישמע את הדרשות שלי. כל מה שאני רואה, כל השיעורים שלך בטלוויזיה ודרך היוטיוב, תודה רבה. תודה רבה, חיזקת אותי. אחותי היקרה. אחותי היקרה, באמת ריגשת אותי. אני רוצה להגיד לך מה שאני עובר תקופה עם ארגון לא קלה. אנחנו כבר דנים על זה של לסגור את הארגון. קשה להמשיך ככה. קשה, אנחנו... מי שמכיר אותי ולא מאלה שלא מכירים, מי שמכיר אותי, הארגון שלי, ההתחייבויות שהתחייבתי, אני לא כל כך, אני לא... אבל אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אני רואה שיש עוד בן אדם שכותב לי, חזק אותי שהוא יתחזק. מרגש אותי שהוא נשאר בחיים בזכותי. שהוא עדיין שפוי בזכות השיעורים שלי. שבן אדם סתם בא אפילו ומציע לי, אני רוצה לעזור לארגון, אפילו סתם בפרוטה. אני אומר לעצמי, רונן, שווה עוד יום להישאר, שווה עוד יום לעשות. ולא קל, באמת לא קל. יכולתי לעשות הרבה דברים בעניין הזה, ולא עשיתי כדי לא להגיל את הציבור, לא לדחות את הציבור. כי אני יודע שכסף מפריד בין הרבה אנשים, אפילו בין חברים, בין אחים. כסף מפריד בין כולם. וניסיתי כמה שיותר להימנע מזה, אבל אתה רוצה להפיץ את השיעור הזה. שלהפיץ צריך צלם, צריך עורך, צריך דלק, צריך כל אחד בא ממקום אחר, צריך ביטוחים, בלי, זה מלא הוצאות של אלפים. ולא, לפעמים לאנשים אין את זה. ולא כולם גם מעריכים את זה. לפעמים אני אומר, אני מוכן להשתתף, אני מוכן לבוא יד ביד, לעשות, להביא. אני 5 שנים וחודשיים עשיתי את זה מכוחות עצמי, באמת בכוחות עצמי, לא ביקשתי. חילקנו מאות אלפי דיסקים בחינם, ציציות, הכל בחינם. לא ביקשנו אף פעם מאף אחד כלום. פשוט נמצא כבר מצב שבאמת, אני אף פעם לא דיברתי על זה, אף פעם לא אמרתי את זה. המקורבים, מקורבים, מקורבים שלי, מי שמנהל את החשבון, מי שמנהל את הארגון. הם יודעים כמה המצב הוא כזה שאני אומר זה בסדר. למה זה בסדר? כי בזכות זה יש אנשים כמוכם ששומעים את השיעורים שלי, שמתקרבים, שמתקדשים, שמתחזקים, שחוזרים. בזכות הדרך הזו שבחרנו בה, היא דרך קשה מאוד, היא דרך לא קלה, היא דרך לא פשוטה, אבל יש אנשים סביבי, עמך ישראל, פשוטים, שבאים מציעים לי, שבאים עוזרים לי, שבאים תומכים לי, ובזכותם אני עומד, אני קיים, ואני ממשיך להרביץ תורה ולהאדירה בארץ ובעולם. ואני רוצה להגיד לכם פה ביום הזה, ברגע הזה, חנוכה, חנוכה תשפ"א, זה הרגע הקשה ביותר לישראל.
אנחנו לפני תקופה קשה שעם ישראל עוד לא ידע, תקופה קשה מהקורונה שעברנו בשנה האחרונה. אנחנו בתקופה של שמד רוחני, אנחנו בתקופה של כמעט ולא נשאר שום דבר גשמי, אנחנו בתקופה שלא מעריכים את הגוף, לא מעריכים את הנפש, ירודים בכל דבר, מושפלים, שפלים, אנחנו ברמה של סתם גאוותנים על כלום שאין לנו. אנחנו בתקופה הקשה ביותר. הבנות שלנו בנות 18 רוצות לראות בנות 40, ואישה בת 50 רוצה להיות בת 18. אנחנו בתקופה הזויה, הפוכה, הכל הפוך בחיים. הכל, אנשים רוצים להביא ילדים ואין להם. ויש כאלה שכל שנה היא עושה הפלה מחדש. זה, הכל הפוך בחיים. אתה רואה אנשים שעושים הכל סתם, באים, דורשים אותה דרשה, ולוקחים אורות זה, עושים 40 אלף, 50 אלף בלילה. ואנחנו כל יום עמלים ללמוד עוד שיעור ועוד שיעור ועוד נושא. וללמוד 8-9 שעות זה לא קל. בשביל לדרוש 50 דקות אצלך פה בבית. ומי מעריך את זה? בודדים, אבל אתם מעריכים. ובגלל שאתם מעריכים, אני רק רוצה להגיד לכם תודה על זה שאתם קיימים. על זה שכמוכם יש עוד בישראל שמעריכים תורה. מעריכים את האמת שאני מוציא ונלחם עליה, והולך לבתי משפט איתה. ונלחם על האמת שלי ועל האמת של התורה. יום יום, פעמיים, שלוש ביום. לפעמים גם 6 פעמים ביום. אני רוצה להגיד לך שזה סיפוק גדול לצאת משיעור אחרי מה שאמרת לי. זה סיפוק ענק, זה כוח גדול בשבילי, כי אין לי כוח אחר מלבד. לא תרצי אותי ולא... אני ראיתי הכל בחיים. מכוניות, בתים, כספים, הכל ראיתי. מכל בכל כל. הכל ראיתי. עוד לפני שחזר בתשובה, יש לי חברים בין הכי משפיעים בישראל. תאמיני לי, הייתי בכל... ראיתי הכל. את לא תוכלי לשמח אותי בשום דבר גם אם תרצי. אבל אם יש דבר אחד שתוכל לשמח אותי, זה המילים שאמרת לי. הם שמחו אותי. הם חיזקו אותי ושהשם ישמח ויחזק אותך. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההזמנה של השיעור. תודה שאתם קיימים. תודה לאלה ש... תודה ש... אני רוצה להגיד גם לאלה שבבית צופים. תודה לכל מי שעוזר לארגון שלי. תודה לכל אלה הבודדים, אבל המדהימים שעוזרים לי להתקיים בבית שלי. כדי שבמקום לצאת לעבוד, העבודה שלי תהיה ללמוד וללמד. תודה לאלה שאף פעם לא ביקשתי מהם, ומיוזמתם באו ונתנו לי ועזרו לי. אלה שחד פעמי, אלה שחודש בחודשו, אלה שאפילו סתם נותנים לי מילה טובה או חיוך. אני מודה להם שהם קיימים. בחנוכה הזה מלמטה, אני רוצה להגיד לכם שאני עדיין מאיר, אנחנו עדיין יהודים, אנחנו עדיין מאירים, אנחנו עדיין נאיר לכל אחד את החיים. בזכות יהודים בודדים, שניצחו רבים רשעים. בזכות בודדים עם לב טוב, לב להשם ולבריות, לב לתורה ולעם היהודי. אמנם מעטים, אבל צדיקים מול רשעים וטמאים. זה בסוף מי ניצח? אותם קצת. אותם כלומניקים. עמך פשוטים, אני, כמוני, כמוכם, שמנסים לעבוד על המידות שלנו, מנסים להיות טובים יותר, לעשות טוב יותר אחד לשני. אני מודה לכם שאתם קיימים. תודה רבה לכם, מתנה, תכף אני, כן צדיק, הבטחתי שאני אגיד לך, שאני אתן לך להגיד, כן, סלח לי שלא נתתי לך בהם, אני פשוט אמרתי משהו, היה לי משהו על הלב שלי שרציתי להוציא אותו. אני מתרגש בשביל אחותי, ובאמת שנוריאל, אחיין שלי, שהביא אותך כדי שתוכל לתת לנו תורה, ולמוד לך באמת שבאת לתת לנו מהחוכמה שלך. זה של השם. של השם, אבל אתה השליח. תודה. באמת, תדעי ככה הייתי נשאר עוד סיעות, עוד קצת מחמאות, טוב לי. מה הכפר? תצליע בכל דרכיך. אמן, אמן. ואם אתה מוכן, אני מוכן לחלק את הדיסקים שלך בפתח תקווה, כדי שהעמותה תמשיך לעבוד כרגיל. כי פעם חלקתי גם לרב אמנון. כן. גם דיסקים. אז אם אתה רוצה, תגיד נוריאל ונוריאל. סגור. סגור. אני מודה לכם לכולכם על ההזמנה של השיעור, על המילים החמות, על שהקשבתם לי, ואני מקווה שלא פגעתי באף אחד במה שאמרתי. מקווה שמה שאמרתי יהיה לתועלת, כי לפעמים אתה רוצה להגיד טוב, ואתה יוצא לא טוב. לפעמים אתה בא לעשות טוב ואתה יוצא רע. קורה לי הרבה בחיים, מה נעשה? אבל אם באמת פגעתי מישהו, אמרתי משהו, בזמן הזה, חנוכה הקדוש שלנו, אני מבקש מכולם סליחה. אני רוצה לבוא מהמקום למטה ולהגיד לכם שאם אני יכול באמת להעיר מישהו, אני כאן בשביל לעזור ולהעיר. אני רוצה להגיד לך תודה על ההזמנה. אחיין שלו, בן של, אח של, חבר של, אהוב שלי, שהזמנת אותי לדרוש שיעור כזה מתוק אצלך בבית פה בתל אביב, עיר הקודש. אני רוצה להגיד לך תודה רבה לך ולדומך. יש פה מתנה, מתנת המזמין.
שש, חמש. כן, מי שמתחייב לשמוע את כל ה-USB, יש לנו USB בצורת כרטיס אשראי, שאנחנו מחלקים אותו בשיעורים, למי שמזמין אותו, במחיר של העלות שעלה לנו, כי אנחנו לא מרוויחים. אני הייתי מחלק דיסקים חינם אף פעם, ללא תמורה. מי שרוצינו, הוא לקח והזמין. הוא מוכן אתכם מתנה ממנו, כי הוא שילם על זה כבר, הוא שילם על כל אחד 50, אני לא טועה. והוא באמת עשה את זה מטוב ליבו, מאהבת ליבו. הוא נותן לכם את זה מתנה ממנו, לא ממני. באמת, לא ממני. באמת, אני שום דבר לא ממני. מתנה ממנו, אמיתי ממנו, הוא כבר קנה את זה למי שמתחייב לשים את זה באוטו, ובמקום לשמוע סיבובים, סיבובים, שהדיסק הזה, הדיסק עומקי הזה יסובב לו קצת את החיים, להיות במקום מסובב, להיות נורמלי בחיים. באמת, באמת, שנתהלך בחיים האלה, באמת שנשמח, גם מהשירים, אבל שנדע שהשמחה האמיתית הם דברי אלוקים חיים. קהל קדוש, אז מי שרוצה קופת צדקה, נשארו האחרונים, מי שרוצה USB, פה, ממזמין השיעור. קהל קדוש, תל אביב, יא חביבי, תל אביב. איזה שיעור היה לנו. אוהב אתכם, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, בין מצולמים, בין חוגי בית, בין בשידור רגיל, בין בלייב, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, וצופה בנו עכשיו, ורוצה להזמין אליו הביתה, לבית העסק, לבית כנסת, לכל מקום, עם כל מה שרוצים לסגור עלינו, ולנעול לנו, ולהפסיק את המנגינה של התורה שלנו, את המנגינה הזאת, אנחנו לא נפסיק. את הדבר היפה הזה שנקרא תורה, אורה, אנחנו לא נעצור, כי ליהודים הייתה אורה ושמחה, וססון ועיקר. 0-529-77-10-33 להזמנת שיעורים, או 0-50-63-222-63. תל אביב, קהל קדוש, תודה רבה על המילים, תודה רבה על ההזמן הלב שלי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.